בסרטון הבא נראה מקרים שבהם החפיפה בין הקבוצות כבר נתונה לנו בשאלה עצמה ונלמד מה אפשר להסיק מכך. אז הנה הכיתה שבה יש לנו 14 תלמידים. הפעם נתון לנו ששמונה מהם חובשים כובע ונתון לנו שעשרה מהם מרכיבים משקפיים. בנוסף נתון לנו ששישה תלמידים גם חובשים כובע וגם מרכיבים משקפיים. אנחנו צריכים לגלות לכמה ילדים בכיתה אין כובע וגם אין להם משקפיים. בואו נסדר את שמונת הילדים שיש להם כובע בצד אחד של הכיתה ועכשיו ניקח את עשרת הילדים שיש להם משקפיים אבל נזכור את החפיפה הנתונה שלנו לשישה מהם יש גם כובע. תראו מה קיבלנו יש לנו שני ילדים שיש להם רק כובע יש לנו שישה ילדים שיש להם גם כובע וגם משקפיים, יש לנו ארבעה ילדים שיש להם רק משקפיים, ונשארנו עם שני ילדים שאין להם כובע ואין להם משקפיים. בדוגמה הזו יש לנו בכיתה ארבע קבוצות שונות: רק משקפיים, רק כובע, גם וגם, לא ולא. כמו שאתם בוודאי מבינים, סידור הנתונים בצורה גרפית עוזר מאוד בשאלות האלה. בואו נראה דוגמה נוספת. אנחנו שוב עם כיתה שבה יש לנו 14 תלמידים. נתון שיש 8 תלמידים שיש להם כובע, ונתון שיש 5 תלמידים שיש להם גם כובע וגם משקפיים. אבל הפעם נתון לנו שאין אף ילד בכיתה שגם אין לו כובע, וגם אין לו משקפיים. השאלה שלנו הפעם, לכמה תלמידים בכיתה בסך הכל יש משקפיים? אז בואו נסדר שמונה תלמידים עם כובע בצד אחד של הכיתה, ולא נשכח את החפיפה שכבר נתונה לנו, לחמישה מהם יש גם משקפיים. מה שאנחנו רואים עכשיו זה שיש לנו שלושה תלמידים שיש להם כובע בלבד, יש את החמישה שיש להם גם וגם, ולמעשה שאר התלמידים, שישה תלמידים, יש להם רק משקפיים. מכיוון שנשאלנו לכמה ילדים בכיתה יש משקפיים, התשובה תהיה חמישה ועוד שישה, סך הכל 11 תלמידים בכיתה, עם משקפיים. שימו לב שבדוגמה שראינו עכשיו ובשונה מהדוגמה הקודמת, היו בכיתה רק שלוש קבוצות שונות ולא ארבע קבוצות שונות. וזאת כיוון שמראש אמרו לנו שאין תלמידים בקבוצת ה-לא ולא. לסיכום, בשאלות של חפיפה נתונה בין קבוצות, עלינו לשים לב האם יכולים להיות פריטים שמשתייכים רק לאחת מהקבוצות, או לשתי הקבוצות יחד, או שאינם משתייכים לאף אחת מהקבוצות. לפי זה נפתור את השאלה.